היי חברים, מה קורה, מה נשמע? אז אני אמילי גומברג, בת 19 וחצי, מבת ים. חלקכם מכירים אותי ממאי ויי בקודם, אבל עכשיו אני כאן, וזו שאלה טובה מה אני עושה פה הפעם. מה שאני יכולה להגיד לכם, שמחכות לכם הרבה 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 הפתעות, אז... וואו, מתקלחת במים חמים או קרים. ברור שחמים, לא רק שחמים, מים רותחים. רותחים שאני אמות מחום ויהיה לי רותח ואני אסבול, זה המקלחת שלי. וואלה, זה כיף המשחק הזה. מצחצחת שיניים לפני או אחרי ארוחת בוקר? האמת שאחרי, וזה ממש מגעיל, אבל אני לא מסוגלת לאכול מתי שיש לי את הטעם של המשחת שיניים בפה. זה הדבר הכי מגעיל בעולם. מקלידה ביד אחת או שתיים. אני חייבת לנסות רגע. וואלה, שתיים! עם כמה קריות את ישנה? וואו. קודם כל, אני לא ישנה רק עם קריות, אני ישנה גם עם שתי דובים, ככה גודל, וביחד עם הדובים אני ישנה עם עוד איזה 3-4 קריות בקהל, כאילו. קיצור, אני לא ישנה על מיטה, לא על מזרן, אני ישנה על דובים ועל קריות. אומרת דוד או בוילר? או! כמעט כל חיי הייתי אומרת בוילר, כי אמא שלי הרוסיה הזאת אומרת בוילר ולא אומרת דוד. היום אני אומרת דוד. השתנתי. מאיפה את מתחילה לצחצח שיניים? מקדימה. המבורגר ואז צ'יפס או תוך כדי. טוב, אז אני מאחורניות, מהשמנות שאוהבות אוכל, וכשמגיע המבורגר והצ'יפס, אז זה כזה ביס מהצ'יפס, ביס מההמבורגר, צ'יפס, המבורגר, צ'יפס, המבורגר, בגלל ששתיהם טעימים לי, אני לא יודעת מה לקחת. לוקחת מזה, לוקחת מזה, ומזה, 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 וככה, כאילו, שגע, טירוף, כאילו, קצת שמנה יצאתי. באיזה יד את מחזיקה את הסכין ובאיזה את המזלג? אני יודעת שאני מחזיקה את זה הפוך פשוט. אני יודעת שכל פעם שאני יושבת במסעדה ואבא שלי רואה איך אני מחזיקה, הוא אומר לי, אמילי, אבל שמה את זה הפוך, את יודעת ששמים את זה ביד השנייה את המזלג? ואז אני אומרת לו, אבל אבא, ככה נוח לי לאכול, מה זה משנה באיזה יד? לא, ככה נהוג. אז אבא, עזוב אותי בבקשה. אומרת צ'ונט או חמין? מה זה צ'ונט? ואני אשכנזייה בעצם. אז אני אומרת חמין? אמא, יש פה טעות נראה לי. את רוצה לספר לי משהו? עליתי פה על משהו חדש. בוא'נה, אני מגלה לעצמי פה דברים חדשים. באיזה תנוחה את ישנה? כפית. ככה כזה, על הצד. מה את שמה על הפנקייק? בוא'נה, לא אוכלתי הרבה זמן פנקייק. אני אלך לאכול היום. שוקולד, שוקולד לבן, מקופלת. וזהו, לא, לא תמיד המתוק. ככה נדין. הללויה. טוב, אז אחרי שהכרנו קצת יותר, ואני הכרתי את עצמי איתכם ביחד, אני צריכה ללכת, אבל לפני הכל, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי עוד בידור, ואחרי הסדרה יהיה מעניין מאוד. נשיקות! מושלם!